ירושלים כלילת היופי, הרים סביב לה. שושנת העמקים שתול בה. מסלק אני את הקוצים בה, כלילת היופי, ירושלים, ביתי, משכני. מושך אני כל יהודי לירושלים הבנויה כעיר שחוברה. גאולת אחישנה ממהר את הזמנים, משנה את הכוכבים. הכל לכבוד, קלתי, יונתי, בחגבי הסלע. תיהרו את לבבכם ואת מעשיכם, כדי שתיכנסו לשערי ירושלים, המוקפים חומת אש. משיח צדקי מחכה לכם, ונפשו קשורה לחומת המגן, ירושלים הבנויה, כעיר שחוברה לה יחדיו. את כתר שלמה המלך מקבל, הבן יקיר לי אפרים. ממתין הוא בסבלנות לבניי, שישובו אליי. אורו, אור, גאולת אחישנה מחכה לכם. פיתחו לי חודו של מחת, ואני ינחה אתכם. האמינו בהשם ובמשיחו, וקבלו את נאמן ביתו.